שלום וברוכים הבאים לפרק השלישי של וולפס וויקלי, אני עומר קזרנובסקי, ליינבקר בקבוצה. אני מאור גואטה, שחקן קו התקפה. וזה הפרק השלישי שלנו, תהנו. השבוע הזה היה מאוד חשוב בשבילנו, כי קרו בו דברים חדשים, ופה נספר לכם מה קרה. ביום שני האחרון, חלק מחברי הקבוצה שלנו השתתפו בטורניר פלאג פוטבול שהתקיים ברמת השרון. עומר היה שם כדי לספר איך היה. אז בעצם כמה חבר'ה מקבוצת הנוער הוולפס הצטרפו לקבוצת ה-IFL רמת השרון המרס בסוג של אימון פלאג. היה מאוד מאוד נחמד, קצת הכרנו חבר'ה מהליגה הבוגרת, קצת שיחקנו, משהו כמו לשפר ביצועים, בסיס, כל הדברים כדומה. אז השבוע בחרו לנו קפטנים חדשים במקום הקפטנים הישנים שהיו לנו. אז הקפטן הראשון שאנחנו רוצים לדבר עליו הוא עומרי כהן, קפטן ספיישל טימס. טעמי בחירה מאוד ראויה. עומרי הוא באמת בן אדם שיש ממנו הרבה ללמוד בכל מה שקשור למשמעת, לאיך מנהלים אימון, איך מנהלים משחק. הוא מאוד מחושב, הוא מאוד אחראי, ובעיניי זאת בחירה מאוד מעולה. אני באמת חושב שהוא ראוי להוביל את הספיישל טימס שלנו השנה. הקפטן השני שנבחר להוביל את ההגנה שלנו, אופיק בבייב. אופיק בבייב בעצם התחיל בכלל בתור רסיבר, עד שהבנו שהוא קורנר אפילו יותר טוב מאיך שהוא רסיבר. והוא באמת, לפי דעתי, היה קפטן שקט כל העונה הזאת. הוא הוביל את ההגנה שלנו להרבה מאוד מהלכים טובים, ואני מאמין שהוא יוביל אותה גם להרבה ניצחונות העונה. קפטן ההתקפה שלנו הוא נתי לנדה, הוא מספר 16. בתור אחד שעשה לו לעבוד המון העונה שעברה עם נתי, אתה יודע, אוליין וקורטרבק, זה קשר נורא צמוד. נתי, בעיניי, אין בן אדם שיודע מה הוא עושה יותר מנתי על המגרש בהתקפה. הוא כל כך אחראי, באמת, והוא בן אדם מאוד, הוא בן אדם טוב, והוא קפטן מעולה והוא שחקן מעולה. השנה שעברה, הקפטן קבוצה שלנו היה קפטן מאוד חשוב, עוד שלום. בחור שעשה את העבודה שלו, ועכשיו יש לנו את הקפטן החדש. קפטן קבוצה זה קפטן שאמור להוביל את הקבוצה שלנו להרבה מאוד ניצחונות, להרבה מאוד מהלכים, ובעצם לסחוב את הקבוצה על הכתפיים. אני לא יודע מה איתך, אני מאוד מאמין שהבחירה הזאת היא בחירה מאוד מאוד חכמה. הקפטן קבוצה החדש שלנו בעצם זה דיוויד בנג'מין גרפנגל, The Running Dutchman. DBG. הוא בעצם המפיק גם של השבועון הזה, הבמאי, צלם, הכל. ובאמת הוא תורם הרבה מאוד לקבוצה, גם במגרש, גם מחוץ למגרש, ואנחנו מאמינים שהבחירה הזאת מאוד חכמה. ולכל הצופים הצעירים שצופים בנו, אנחנו פותחים גם קבוצת JV. קבוצה שמיועדת בעצם לגילאים 11 עד 14, מכינים אתכם לקראת עלייה לליגת התיכונים. אנחנו בעצם גדלים מקבוצה למועדון, ומזמינים אתכם להצטרף אלינו. פה תמה התוכנית השלישית של וולפס וויקלי, אני הייתי מאור גואטה. אני עומר קזרנובסקי, תודה רבה שצפיתם. Even though the children have sold them guns, we must remember the